היי, אני נון, אחד השותפים פה. ברמן פנקליפות הבחורה, קוראים לך נטע, נכון? נווה, נופר, נבית, את יודעת מה אומרים עליי? שאני אש, כובש, משוגע, פסיכי, גזור, שבור, הקרטוש כאלוהט במדורה, אבל בקטע טוב, כן? כך, יחף ראוי. נשנושים, חטיף אפוי ביטמין לפנים שאין מה לחפור עליהם. נשנושים, חופרים פחות, מנשנשים יותר.